תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו קצת מתרעננים, קצת מדברים על הנעים והטוב. לקראת סוף שבוע שאנחנו מקווים שבאמת יהיה נעים וטוב. ריטה, מה כל זה? תראי, אני רוצה להגיד שאני יודעת, וגם אני מין בווייב כזה, שלא בא לי לצאת מהבית. לא בא לי, בא לי להתחפר בבית, ואם אפשר לאכול טוב בבית, אז הבאתי היום אופציה שגם מאפשרת לצאת החוצה, ומאידך גם מאפשרת לרכוש דברים הביתה, ובאמת מתוצרת ישראלית מקומית הכי טובה שאפשר. יש כאן שני חבר'ה שנקראים אביאל ויקיר, ואני לא טעיתי בשמות שלכם, נכון? תודה. מה שמיוחד במה שהשניים האלה עושים במעדניה החדשה שלהם ביפו, זה שהם באמת עברו משק משק וחיפשו את הדברים הכי טובים שיש לחקלאות הישראלית להציע, בייחוד בתחום הגבינות וכל המרקחות המיוחדות שאנחנו רואים כאן. אז חברים, תספרו לנו על המיזם המעניין שלכם. אז אנחנו בעצם מהשדה לשולחן ישראל, כבר משהו כמו 5 שנים אנחנו חוקרים משקים חקלאיים בישראל, סביבות ה-500 משקים חקלאיים מתוך 17,000 שקיימים פה בישראל. יש המון אנשים שככה אוהבים את תחום החקלאות המקומית, ובצדק, אבל אתם לקחתם את זה לרמה אחרת. זאת אומרת, אני לא מכירה אנשים שהסתובבו משק משק וחיפשו את הדבר שהכי מתאים למקום שלהם. בעצם המטרה העיקרית זה לחבר בין אנשים, לחבר בין אנשים לחקלאות. כן. וראינו לנכון להביא לקדמת הרמה את המשקים בארץ. המודעות לצריכה ישירה, המודעות לתיירות חקלאית, המודעות בעצם להכיר את הפנים שמאחורי. אנחנו שומעים את זה גם מהקורונה, ובעצם מה שקרה בתקופה הזאת שנפתחה קבוצת פייסבוק. כן. קיר פתח אותה, קבוצת הפייסבוק מהשדה לשולחן ישראל. ונתנו במה חברתית, במה חברתית לאנשים, להגיע ולהציג גם למשקים וגם לאנשים. אז בואו נדבר על הדלי שלכם, זה נקרא דלי אלהמברה, וזה גם פועל במיקום מאוד מיוחד ומעניין, וגם בעצם אפשר להגיע, רצוי להגיע אליכם, ולהתרשם באמת מהיצע מסחרר שבחרתם באמת בעבודה קשה, אז תסבירו. זה כמו לעצור אמנות. זהו, רציתי להגיד, זה אוצרות. כן, זה אוצרות של משקים. באמת אחרי 5 שנים שככה הסתובבנו מכל המשקים החקלאיים, ואביאל סיפר על הקבוצה שלנו מהשדה לשולחן, Farm to Table ישראל, בעצם קבוצה, פלטפורמה חינמית, פלטפורמה חופשית לפרסם תוצרת ישראלית, לקנות ולצרוך. מה שקרה בתחילת הקורונה, לאנשים לא חומר גלם טרי בבית, היו צריכים ירקות ישר לבית, פתחנו את הקבוצה, חקלאים נכנסו, אנשים נכנסו, ומאוד מהר קמו המחירות השכונתיות. והבנו שמעבר לעניין הזה שמחירות שכונתיות, צריך למצוא איזשהו מקום קבוע שייתן במה לתוצרת הישראלית, וזה מרגש, כי כל חומר גלם שאנחנו פותחים וכבר ניתן, אבל דמה, תביא לי איזה גבינה רגע, בואו. יאללה, תפתח. בואו נעשה לך. כן, אז כל חומר גלם. שימו לב, כאילו זה הכי מרגש בעולם, יש פה יצירה של מישהו, דרך אגב, גבינה שזכתה במונדיאל הגבינות של צרפת. מי שאומר שהתוצרת הישראלית לא... הגבינות בישראל הן באמת מעניינות ונהדמות. יש מסורת, יש את מסורת היין, יש מסורת של גבינות. מהצפון לדרום, מפינו את מדינת ישראל לפי אזורים שונים. יש התרגשות כזה בלהגיע למקום. תראו איך הוא מתרגש מלפתוח את הגבינה הזו. וזה בטוח גם מאוד מאוד טעים. זה מדהים. יש איזו התרגשות מלהגיע למקום שלא הכרתם ושמעתם רק, ופתאום אתם מגיעים למשק ומוצאים איזה דבר מדהים, ואתה מתרגש. אחד הדברים הכי מרגשים, כמו שאת אומרת, זה להגיע לבעצם למשק החקלאי, ובאמת להקשיב להם. באמת להקשיב ולשמוע את הסיפור, ואחרי זה אנחנו מסקרים את זה גם ברשתות החברתיות שלנו. וזה הדבר הכי מרגש, לשמוע אותם, אחרי זה לקחת את זה, ולספר את הסיפור, להשתמש. אנחנו הרבה מדברים על סטורי טלינג במקום. כן. כאילו, הרבה מספרים את הסיפור של המשקים בארץ, ואנחנו חושבים שזה תורם לטעם, תורם לחוויה. בהחלט. תראו, אתם עושים עבודה מהממת, וגם אפשר באמת להתחבר אליכם בקבוצת הפייסבוק. אני רגע רוצה שנעבור על מה שקורה על השולחן. כאן באמת מדובר, אני חושבת, במנת הדגל שלכם, נקרא לזה כך. זה בעצם אחד המות היחידים שמאגדים המון משקים ותוצרת חקלאית למקום אחד, ככה שמי שרוצה להכיר קצת מסצנת הגבינות שמתרחשת בישראל, זה באמת מקום נהדר. זה פשוט פלטת גבינות שבעיניי היא מאוד מאוד מיוחדת ומעניינת, ויש כאן גם, בואו תספרו לנו טיפה על המנות דגים, על הקריחים. אז אני אתחיל במנות האלה. בעצם אני, כל הכשרתי בתור בקולינריה, הכירי גם מסיורים קולינריים, אני הגעתי ממסעדת צ'ילה של שרון כהן. כן. דגים נעים מיפו. יום ביומו אנחנו הולכים ממש, לדייג. לא קלישה, ממש הולכים לדייג, ומביאים, יש פה סשימי של מוסר ים, מאמן. עם שומר, תפוז, קצת בזיליקום,
מוסר ים כבוש קצת בפלמידה. והכריך? הכריכים, הכריכים זה השוס שלנו, יש פה כריך טבעוני עם כרוב צלוי, גרטן של כרוב צלוי, ללא חמאה. שכבות של הכרוב, מטבלים שלנו, צ'טני של גזר, מטבל סלק, חריף, צ'ילי מוצץ, אנחנו נורא גם... תקשיב, אני באמת רוצה להוריד בפניכם את הכובע, כי אתם עושים עבודה נהדרת, ואתם חבר'ה מאוד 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 רציניים ואוהבים את העבודה שלכם, באמת ראו את ההתרגשות כשפתחת את הגלגל גבינה הזה, כמה אהבה יש לכם לתחום הזה, וכל הכבוד לכם. זה העניין של פה זה פתרון בריא, כאילו ארוחת צהריים, farm to table. אז אנחנו נזמין את כל מי שעדיין סקרן ורוצה לראות, פשוט להגיע אליכם ולפעם באשמאית. תודה, תודה רבה לכם. אל תדאג, זה יופיע על המסך. אנחנו חייבים להגיע למבזק 9. תודה שבאתם. תודה רבה. תיקון 9 עכשיו ואחר כך שיעור פרטי.